מה הצליח לגרום לך לעצור ושוב ללכת? האם שמעת את השיר ששרה הציפור לך? האם שמרת בכיסך את העלה של נחל ראשך? האם כבר שרת שיר היום? האם מצאת שביל היום? האם הקשבת לחלום? האם ברחת לשלום? אדם בודד הולך מולך, לעולם לא תדע מה עובר לו בנשמה. מה דיברת היום? למי הקשבת היום? האם פינית מקום בזמן לשפוך לבך כמים בן אדם? לאן מיהרת היום? בספסל עצרת לנשום? כן, כל אדם צריך מדי פעם לעצור ולהביט לשמיים. האם שמעת את השיר ששרה הציפור לך? האם שמרת בכיסך את העלה של נחל ראשך? האם כבר שרת שיר היום? האם מצאת שביל היום? האם הקשבת לחלום? האם ברחת לשלום? אדם בודד הולך מולך, לעולם לא תדע מה עובר לו בנשמה. את מה אספת היום? את מה השלחת במקום? שנים ניסית לבלום, לגזום, לפרום, אך לא באמת העזת לומר שלום. ענה לי לפני שיהיה מאוחר.